כשאתה ראש עיריית ירושלים מגיע אל הבית הזה, אל בית נחמיה, שאתה ראית אותו ומכיר אותו מילדותך. זאת אומרת, זה חלק מהרקע של הילדות שלך, הבית הזה. מה הוא מסמל עבורך היום בחיי העיר, החברה, ירושלים היום? קודם כל, אני רוצה להזדהות עם הערך שנקרא נחמיה זכרו לברכה. אני כעצמי צנחן, ירושלמי, גם הוא היה ירושלמי, מבין מה זה שירות משמעותי בצה"ל. ואני גם יודע שהערכים, את נחמיה לא הכרתי, אבל הערכים שעליו הוא גדל וחינך דורות, אנחנו כולנו מחנכים דורות, הם ערכים שהם לא יסולו בפז. כשאני הגעתי לראות את הבניין הזה לפני, ממש עם תחילת כהונתי, הרגשתי שהוא לא ממומש. בניין יפה, הוא על שם נחמיה, אבל הרגשתי שאנחנו רחוק מלממש את הפוטנציאל שלו. לכן עניין אותי מאוד לדעת מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להפוך אותו ליותר חי. כי אני גם איבדתי מפקד שלי, מוקי קנישבך זכרו לברכה, ואיבדתי חייל במלחמת לבנון כמ"פ בצנחנים ב-890, ואני מאמין בהנצחה מאוד מאוד פרואקטיבית, מאוד שמחפשת איזשהו ערך לפתח ולקדם. ועבורי לחבר משהו שאני מאמין בו בכל מקרה, ללא קשר, וזה הכשרה של נוער לקראת צה"ל, זה לחשוף את הנוער לגיבורי ישראל, לערכים שמייצגים, והתלבש לנו מצוין. ומשנה אחרי שנה אנחנו רואים איך המקום הזה פתאום קורם עור וגידים, חי. המקום הזה היום מביא המון כבוד לירושלים, הוא מביא המון כבוד לנחמיה זכרו לברכה, כי אנחנו מחנכים דורות של אלפים של בני נוער ירושלמי סביב הערכים שהוא מייצג. היחידה שממנה באה נחמיה, יש לה איזה הילה, יש בה משהו אולי אליטיסטי, והבית צריך לדבר אל הציבור הירושלמי בכלל, אל כלל המלשבים, המתגייסים, מי שיהיו מלשבים, מי שיהיו מתגייסים, ההורים שלהם. זה הולך ביחד? זה יכול להסתדר ביחד? חד משמעית כן. אני גם אסביר מדוע. הערכים הם ערכים אוניברסליים של כל צה"ל בעצם. על כל יחידות צה"ל, שהן יחידות קרביות, אנשים שעושים שירות משמעותי, של נתינה, של מוכנות להקרבה. הערכים האלה הם ערכים אוניברסליים של צה"ל, של שריון ושל תותחנים ושל צנחנים, ובוודאי ובוודאי של יחידות עילית. ודווקא כשאתה לוקח מודל לחיקוי כזה, הבן אדם המאותר ביותר בצה"ל, ואתה עוקב אחר ההיסטוריה, גם אני לא יודע בדיוק מה היה, אבל אני יודע להעריך ולהוקיר, כמי שהיה שם בקרבות, להוקיר אומץ לב יוצא דופן. ואני חושב שהחיבור כאן הוא לאלפים של בני נוער, שאני בטוח שיוצאים אחרי חוויה של הכנה לצה"ל ושל חיבורים שנעשים כאן, יוצאים מאושרים, עם עושר גדול מאוד, וגם עם א'. אני חושב שלנו, הוותיקים, לראות שמבנה שכזה, שמקום שכזה, שאנחנו זקוקים לו להכשרה, מתחבר טוב לדמות של נחמיה, השילוב הזה הוא שילוב שאני חושב שאין ראוי ממנו. האיש המייסד של הבית הזה מול ראש עיריית ירושלים, מר ירושלים, טדי קולק, היה אברהם ארנן, אברהם ארלינג, מייסד היחידה, ובעצם זה גם איזשהו בית ליחידה בירושלים. זה איזשהו חיבור בין ירושלים, צבא, חברה והיחידה. אנחנו מאוד מאוד נשמח לראות את היחידה משתמשת במבנה הזה גם לצרכים שלה, זה יהיה כבוד גדול לנו. מבחינתי, יותר משהעגל רוצה לנהוג, היחידה תרצה, אנחנו רוצים לתת. וככל שיהיה פה שילוב ושימוש של היחידה, זה ככה, למען האמת, הרווחנו כולנו. ירוויחו הצעירים, תרוויח היחידה, ואני חושב שזה ישלב טוב יותר את ההנצחה שהיא מאוד מאוד חשובה לי, כירושלמי, כמישהו שמאוד מאוד גאה בנחמיה, למרות שלא הכרתי אותו. זאת אומרת, אתה לא רואה בזה איזשהו מישהו שנמצא תמונה על הקיר ומוזולאו כזה, אלא משהו חי, ושההנצחה שלו היא לא נטל, אלא ערך מוסף בסיפור הזה. אני בא מהאזור חיוג הזה, אני בא מהמקום של... אני את
המפה שלי שנהרג ואת החייל שלי שנהרג, אנחנו משפחה אחת גדולה, מגיעים 35 שנה אחרי, מגיעים למפגשים, עשרות חברים מהפלוגה, המשפחה היא משפחה שלנו. ואני כל הזמן אומר, לצערי אני את השכול מכיר, אפשר להיכנס לתוך השכול ולא לצאת ממנו. אפשר לנצל, או במורכאות כפולות לנצל, כן? לקחת את הטוב של מה שהיה בנופלים, לדעת להרים את זה גבוה. זה נכס אסטרטגי, זה נכס לדורות הבאים, זה נכס לוותיקים, למשפחה, שיכולה לדעת בוודאות שדמותו לא נעלמה היא שמה, אלא דמותו יושבת עמוק בתוך תהליך חינוכי, ערכי, של הכשרת צעירים לצה"ל. אני חושב שזה win win all around. כולם כאן מרוויחים רווח גדול. מה אתה כראש העיר וכזה שבעצם מופקד מלמעלה בראש המערכת על הבית הזה, מה אתה מאחל לצופית ומצפה מצופית? קודם כל, מה שאני מאחל קורה. באמת, בהיקפים חסרי תקדים, אין לנו עוד דוגמה למבנה הזה. למען האמת, אני שוקל איך לקחת ולשכפל קונספטים כאלה משלימים. גנריים. כן, כי תראה, מה אנחנו בעצם, מה אני מאחל לנו? אני מאחל שאחד, לא נשכח את הנופלים. ונזכור למה הם נפלו. דבר שני, נשתמש בדמותם ובערכים שהם יזגו, לחנך דורות ושל דורות של אנשים. השילוב הזה מביא כבוד לכל השחקנים. מביא כבוד לעיר ירושלים. הוא מביא כבוד למשפחה, הוא מביא כבוד למי שנכנס ויוצא עם השראה מפה. המקום הזה מייצר השראה ומייצר המון דוגמה אישית. אני חושב שצופית יודעת היטב לקחת את הדבר הזה ולממש אותו, לממש את היכולת לחבר את החיבורים הללו של ההיסטוריה הרחוקה שלנו וההיסטוריה הקרובה והעתיד שלנו, ולהמשיך את שרשרת הדורות. כלומר, מבחינתי הנצחה במקרה של נחמיה, בבית נחמיה, זה לקבע אותו כחלק משרשרת הדורות שמחנכים על דמותו. תודה רבה לראש עיריית ירושלים, ניר ברקת. כבוד לי.